הזוהר הקדוש מביא מעשה מפחיד. הזוהר הקדוש אומר שרבי חייא, אחרי שרבי שמעון בר יוחאי נפטר, הוא לא יכל לקבל את זה. רבי חייא אמר, איך רבי שמעון בר יוחאי, האור הגדול, המנורה הגדולה, איך הוא יכול להיות שהוא ימות? איך יכול להיות שרבי שמעון בר יוחאי ימות מהעולם? הוא לא קיבל את זה. הוא היה בצער עצום. הוא צם 40 יום, לזכות לראות את רבי שמעון אחרי שנפטר, לא הצליח, לא ענו לו. עוד 40 יום עשה תניות וצם, ועשה ייחודים ודברים גבוהים, ואז העלו אותו למקום גבוה, למקום מיוחד, לאיזה מקום ששם רבי שמעון נמצא בשמיים. מתי שרבי חייא נכנס למקום הזה, הוא ראה את רבי שמעון יושב שמה, הגיע נשמה מלאך ממקום גבוה ביותר. והמלאך הזה צעק, איך האיש הזה נמצא פה? הרי הוא בין החיים, ואי אפשר להיות פה בין החיים. אמרו לו, זה רבי חייא מהחבריה של רבי שמעון, מהשרה חבריה, מהקבוצה של רבי שמעון שכתבו את הזוהר, קודש קודשים, רבי חייא, תלמיד של רבי שמעון. המלאך הזה אמר לרבי שמעון ולנשים שהיו והרוחות והמלאכים, ורבי חייא שהיה שם, אמר להם אותו מלאך, במקום הזה אי אפשר להיות רק אדם שיודע לקחת מר ולעשות אותו מתוק. אדם שיודע לקחת צער ולעשות אותו שמחה. אדם שיודע לקחת חושך ולעשות את זה אור. זה מי שיכול להיות בעולם הזה. בזוהר הזה תמונים דברים נשגבים. בן אדם שלא יודע לקחת מר ולעשות את זה מתוק, אדם שלא יודע לקחת מצבים קשים ולראות את הטוב שבהם, הוא מאבד עולם ומלואו. מתי שאדם יכול לזכות ולהיכנס, להבין ולהשיג השגות גדולות, רק מתי שהוא יודע לקחת את המצבים הקשים, לקחת את המרירות, לקחת את הדברים הלא נוחים, לקחת את הדברים שנראים שהם חורבן, שנראים שהם בעיה, שנראים שהם צרה. הדברים שנראים שהם צרה, שנראים שהם בעיה, הם הפתח של הישועה הגדולה שיש לאדם. ומה שרבי חייא אומרים לו בשמיים, פה, למעלה, במקום של רבי שמעון בר יוחאי, להגיע לעולם האמת. מי יכול להגיע למקום גבוה בעולם האמת? מי שיודע לקחת מר ולעשות את זה מתוק. לכל אחד מאיתנו בחיים יש זמנים מרים, יש זמנים לא נוחים, יש זמנים שהם קשים, זמנים שדברים לא מסתדרים. אין אדם שהחיים שלו הולכים כמו שהוא רוצה, יש תקופות שפל ויש תקופות גאות, ואדם צריך לדעת לקחת את המר, ולהבין שבתוך המר יש את המתוק הגדול. ולקחת את המתוק הזה ואת המר שנראה מתוק, ולדעת איך להתמודד, ולקחת את החושך ולעשות אותו אור, ולקחת את הזמן הקשה ולעשות אותו זמן טוב, ולהביא אותו למקומות גבוהים ולמקומות טובים ביותר.